מאבק חדש ביישוב האון שעל שפת הכנרת, ביישוב למוד המאבקים, מתוכננת בנייה רחבה שתפגע בתוואי החוף. צעירים המתגוררים במקום ויוזמים מהלך להצלתו, מפיצים בימים אלו עצומה אינטרנטית. אייל גאטון, כתבתנו עם הדברים. חוף פראי וטבעי, כמו שהוא נמצא כאן כנראה מימי קדם, אין עוד הרבה חופים כאלה בכנרת. היישוב האון משנה פניו. שנה אחרי שפורק בצו בית משפט ואדמותיו הוחזרו למנהל מקרקעי ישראל, מאיימות תוכניות מגירה לנגוס בטבע הפראי. וכאן הולכת להיות טיילת מבטון, שבעצם קר המים המקורי העליון הוא כאן. בנייה מאוד צפופה ושבלונית שמגיעה עד 50 מטר מקו הכנרת. בנייה שבאופייה תהרוס פה את הטבע הטבעי של השטח ואת הטבע, תהיה בולטת מבחינת הסביבה בנוף. התוכנית המלאה כוללת 250 יחידות דיור נוסף על ה-30 הקיימות, טיילת בטון במקום החוף, קוטג'ים הממוקמים 50 מטרים מקו המים ובניינים דו-קומתיים. רוני מודאג ובצדק. אפשר להבין מטבע הדברים שתוכנית כזאת, דבר ראשון, תפנה אך ורק לאנשים בעלי אמצעים. הפוך להיות משהו פרטי וסגור לשימוש לטובת התושבים שגורו פה בלבד. זה דברים שאכפת לי מהם. כמו רוני, מתגוררים בהאון לא מעט צעירים שחוששים לעתיד היישוב. הם הגיעו מהמרכז ללמוד במכללה, עבדו כאן, תרמו לפיתוח. עכשיו אומרים להם בהנהלת הקהילה, אתם יכולים ללכת. קיבלתי צו מכתב שאומר שהחוזה לא יחודש, כי אני מעל גיל 30 והם רוצים רק סטודנטים. אני חי פה כבר 4 שנים. אני מלמד באזור. הנהלת הקהילה בהאון מצידה בטוחה שהתוכנית עושה צדק עם הצדדים. מטרתם להסדיר את חובות הענק של הקיבוץ, להסדיר את הפנסיה של האוכלוסייה המבוגרת ולהביא אוכלוסייה חדשה. קודם כל החוף נשאר כפי שהוא. הבנייה החדשה היא עומדת לפי כל החוקים ב-50 מטר מקו החוף. האינטרס של המועצה הוא שכאן יהיה מקום שוקק חיים עם משפחות וילדים, ולא איזשהו מבנה קיץ לעשירי מדינת ישראל. אבל רוני ואיתן לא מתכוונים לוותר. על העצומה שיזמו חתמו כבר מאות אנשים, הארגונים הירוקים מגויסים גם הם, ומבחינתם המאבק רק החל. זהו, מה שאנחנו מבקשים זה גם שיקשיבו לנו. כן, והנה תגובת מנהל מקרקעי ישראל לדברים האלו. מדובר בתוכנית שנמצאת בהליכים וטרם מושלמה. התוכנית מבטיחה מגרשים ובתים צנועים מבחינת הגודל, אומרים לנו שם. כמו כן, הורחקו הבתים מקו החוף כך שתובטח לציבור גישה חופשית לקו המים.